ובקהל ישבו שישה אנשים, אתה יודע מי היו שישה אנשים האלה? ראש העיר, הסגן שלו, הנהג שלו, המחזיק תיק החינוך, אנשים שהכי קשה להצחיק. בן בן ברוך הוא אחד הקומיקאים המצליחים ביותר בישראל, אבל כמו כל התחום הזה ותחום האומנות בכלל, גם הוא נפגע בשנה הזאת מהקורונה, אבל הוא רואה אותה דווקא כמקפצה, כשנה שיש המון מה ללמוד ממנה. הגענו לפגוש אותו כדי לדעת איך הוא עבר את השנה הזאת, מה הלקחים שלו ומה הוא לקח על עצמו כקומיקאי, בשונה מהרבה קומיקאים בתחום הזה. אבל מה, כשאתה צוחק על המרוקאים, אז מותר לך, אתה אומר? אז קודם כל... קודם כל מותר לי לצחוק על מה שאני רוצה. נגיד, קומיקאי אשכנזי שעכשיו אומר, הנה המרוקאים ככה, הוא מחכה אותנו עם חטא ועין. מה זה עושה לך? הרבה אנשים טועים בזה. יש לצחוק על משהו, ויש לצחוק, להציף משהו שיש בו קומיות, יש בו הומור. אבל אולי לך מותר. מה, אדיר מילר יכול לחכות את סבתא שלך? לא, כאילו, יגידו, הוא גזען. אותו דבר, בוא ניקח שנייה את הסטנדאפ בארצות הברית. אתה יודע, יש את האפרו-אמריקאים, שכל השמות וכל הגדולים, שהם יכולים להגיד דברים עליהם, על הגזע שלהם, שהלבנים לא יכולים, באופן טבעי. אני שם לב שבהופעות שלך אתה משתדל באמת לשמור על שפה נקייה. בעוד אני רואה הרבה קומיקאים שהניבולי הפה הם חלק מהבדיחה, ואצלך אתה ממש משתדל לשמור על שפה נקייה. זה משהו שלקחת על עצמך, הוא טבעי לך. קודם כל, זה משהו שהוא הכי טבעי לי בעולם, אבל הוא לא היה ככה. זאת אומרת, זה לא התחיל מ-day one. כשהתחלתי לעשות סטנדאפ, אז יש לך כאילו את האורים והתומים שאומר לך, תשמע, ככה עושים סטנדאפ, אוקיי? אם אתה רוצה להצחיק אנשים, אז אתה צריך לדבר על זה, ולדבר פתוח, ולדבר גז וזה, וזה נורא הפריע לי. למה? כי תמיד היה לי בראש, איך אני מזמין את אבא ואמא שלי, לאולם הסטנדאפ, ואת חמי וחמותי, ואת הילדים של... ואני לא... אתה אומר, גם אם הם לא באולם, אתה תמיד רואה את דמותם. אני תמיד רואה את דמותם, יראו את זה ביום תודה, יש לך באינסטגרם, או בפייסבוק, או בטלוויזיה. אני תמיד רואה אותה מולי. אמא שלי עכשיו תראה את הקטע הזה. זה יביך אותה? זה יצחיק אותה? זה שמח? זה יפגע בה? זה מה שתמיד מוביל. כמו שאומרים על יוסף, שמה שהציל אותו מאשת פוטיפר, שראה את דמות אביו, דמות דיוקנו של אביו. אתה אומר, אני כל הזמן רואה לנגד עיניי, גם אם הוא לא פה. את אבא שלי, נכון. זה עושה לו כבוד או לא עושה בדיוק, לו? בדיוק, זה... בדיוק. ואז אני, אתה יודע, זה לא קרה ביום אחד. והבנתי מה אני רוצה להגיד ואיך אני אומר את זה. וזה הרבה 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 יותר קשה להופיע ולהיות מאוד ממלכתי ולשמור על שפה נקייה. ברגע שאתה עושה את זה מאוד מאוד מסודר וממלכתי ונקי, יש לזה ערך מוסף אדיר, ואני כל הזמן נתקל בזה, ואני כל הזמן מקבל הודעות. איזה כיף לראות, איזה כיף, וביוטיוב, כל קטע שאני מעלה, איזה כיף לשבת עם הילדים, לשים קטע חדש שלך, ולדעת שגם הם יכולים לראות. בהרבה דברים שאתה בוחר לצחוק עליהם, אני רואה שאתה משווה את היום לפעם. יש לך איזה קטע שאתה צוחק על זה שפעם בקבוק קולה הוא אוטומטית הופך להיות בקבוק מים במקרר. והיום כולם זה טעמי ארבע, ואם זה לא טעמי ארבע, זה בקבוקי מעדן, מה קרה למים של פעם? כן. יש לך איזה געגועים לימים של פעם? אז תראה, קודם כל, אני בן אדם שמאוד מאוד מחובר לעבר שלו, אוקיי? מצד שני, אני גם חי בכל הכוח וכמה שאפשר את ההווה, ותמיד חושב קדימה, מסתכל על העתיד, על הילדים, על מה הם, איזה כלים, איזה ארגז כלים אני נותן להם, איך אני יכול להיות האבא הכי טוב. כשבן אדם מחובר לשלושת המימדים האלה, אז באופן טבעי, כשאני רואה סיטואציה עכשיו, אוקיי? כשאני יושב איתך עכשיו ברעיון הזה, אוקיי? ואני מדבר איתך, אז באופן טבעי אני חושב, מסתכל אחורה, בעבר, על כל מיני אנשים שאתה יודע, הייתי רואה בתור ילד. זה אומר, איך הוא התנהג ככה? איך אני, מה, אתה יודע, זה אוטומטית זורק אותי לשם. גם עכשיו, שיש לי סיטואציה עם הילדה, אני אומר, מה אבא שלי היה עושה? מה סבא שלי היה עושה? אני גדלתי בבית של סבא וסבתא, וזה משקל מאוד מאוד כבד בילדות שלי. שאלה אם בהומור אתה רק צוחק על ההקבלה בין פעם ליום, או שאתה גם קצת גם עוקץ, כאילו, חבר'ה, תראו את המראה שלנו. אני בוודאי, בוודאי, בוודאי אומר פה משהו מאחורי הבדיחה. וזה עובר, גם, וזה עובר טוב. זה עובר, והרבה אנשים... חייב להודות שזה... צחקתי, אומנם צחקתי, באמת צחקתי, אבל זה גם צחקתי עם... אאוץ', הוא צודק. הרבה אנשים באים אליי אחרי הופעות, כותבים לי בסושיאל מדיה,
אומרים לי, תשמע, יצאתי מההופעה שלך מעבר לזה שצחקתי ונהניתי עם הרבה חומר למחשבה. כן. כמה העולם הרוחני הוא נוכח בחיים שלך ביום-יום? אני לא יכול להסביר לך אפילו עוד כמה. זה כל רגע ורגע. זה כל רגע ורגע, אני כאילו חי אמונה והשגחה פרטית, ואני מאמין שהכל, מהקדוש ברוך הוא, כל צעד וצעד שאני עושה, כל דבר שאני עושה, זה נטו השתדלות, הכל זה מהשם יתברך, באמת אני ברמה הזאת. אני אדם דתי במהות שלי, אני כמובן שומר שבת ותפילות כל יום ונוטל ידיים ומברך, הכל. עשתה לי רק טוב, השבת שאני שומר עליה, עשתה לי רק טוב, ועדיין עושה לי רק טוב, ואני מאמין שמקור הצניעות והיישוב הדעת של אדם, זה בא מהשבת. כשבן אדם יום אחד בשבוע אומר לעצמו, אין לי פייסבוק, אין לי אינסטגרם, אין לי טלפון, אין לי הודעות, אני עכשיו עוצר הכל, בלי טכנולוגיה, בלי כלום, ככה אני יושב, נהנה, אוכל, שותה, יושן טוב, מתפלל, קם בבוקר. בשנה הזאת התחלתי לקרוא בתורה, כאילו כל שבת, אז היינו, כמובן שיש לנו בעל קורא שהקים את המניין, רועי כהן, הוא מדהים, הוא קורא בתורה ברמה יוצאת דופן, אבל כל פעם אמר לי, כך, תלמד עלייה, תלמד שתי עליות וזה, ואז אני חזרתי ככה לנבחי התת מודע ונזכרתי בבית סבא, לא לפני, סבא שלי כמובן לימד אותי לבר מצווה, אבל נזכרתי בניגון המרוקאי של הקריאה בתורה. וואו. והתחלתי, בטח, טעמי המקרא במרוקאי, והתחלתי לקרוא, ונהייתי גם החזן של המניין, התפלל את התפילות של שישי ושבת. אני, יש לי כמה תקוות וחלומות להגשים. קודם כל, אתה יודע, זה קלישה הכי שחוקה, זה בריאות, לעשות את העשייה הזאת. לא, בטח אחרי השנה הזאת זה לא קלישה. לגמרי. לעשות את כל השליחות הזאת מתוך מקום של שמחה ובריאות והצלחה לי ולמשפחה, וקודם כל להצליח להגיע ולגעת בכמה שיותר יהודים ואנשים, ואתה יודע, לשמח כמה שיותר, להצליח להגיע גם למרות שהופעתי כבר בחול לקהילות יהודיות, אבל זה היה משהו מאוד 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 מרגש ויוצא דופן לעשות את זה, אז לעשות את זה עוד, ואולי גם בקדר יותר גדול. אז אני מאחל לך שתמשיך פשוט לעשות את מה שאתה עושה. אני חושב שאתה במקום מדהים, ואתה לגמרי לגמרי נוגע בהרבה הרבה לבבות.